שלום, שמי איתן לוי, אני דוקטור לנטורופתיה, מומחה לרפואה טבעית. אני נחשפתי לסירים של סלד מאסטר ומאוד התלהבתי מההדגמה. ראיתי שבסירים האלה בעצם לא נחשפים לרעלים שנמצאים בסירים. וזה א' ב' של תזונה בריאה. מעבר לזה, הסירים מאפשרים שמירה על טמפרטורה שהיא נאותה לשמירת הערכים התזונתיים, ויטמינים וערכים אחרים שמאפשרים ליהנות ממזון בעל ערך תזונתי גבוה. ומעבר לזה, זה גם שומר על הטעם ועל הערכים ש... נותנים אקסטרה איכות למזון ולחוויה. אני מאוד אוהב את הסיר החשמלי, שמאפשר גם חופש להתעסק עם הגז ועם הסיר כל הזמן, אלא להשאיר את האוכל בסיר ולבוא כעבור זמן והאוכל כבר מוכן. אני גם ממליץ ללקוחות שלי, כחלק מטיפול בריאותי, לשמור על תזונה נאותה ועל ערכים תזונתיים, להשתמש בסירים האלה, ואני חושב שכל אחד יכול לשפר את בריאותו על ידי שימוש בסירים האלה. כי הרי אמר היפוקרטס, יהיו מזונותיך תרופותיך. כשאנחנו מדברים על מזונותיך, אנחנו מדברים על שמירת המזון בצורתו הטבעית ככל האפשר, ועם הסירים האלה זה אפשרי. אז אני ממליץ לכל אחד. סלד מאסטר אפשר לי ליהנות ממזון, לי ולמשפחה, ממזון שהוא עשיר בטעמים, לקבל את הטעם היותר קרוב לטעם הטבעי והאמיתי של המזון, מצד אחד, מאידך גם, אפשר לשמור על מזון שהוא נטול הרעלים או החומרים שנפלטים מהסירים, וזה מה שיפה פה, שאפשר ממש בהדגמה לראות את זה ולהרגיש את זה, כיצד הסירים האלה מונעים למעשה את טעמי הלוואי שיש בסירים אחרים. מעבר לזה, זה מאוד נוח. עצם זה שזה לא מגיע לטמפרטורות של רתיחה, זה מאפשר לי ולמשפחה לאכול אוכל שהוא יותר גם טעים, גם בריא וגם נטול רעלים, כמו שאמרתי. וזה שינה לנו באמת את החוויה הקולינרית. אני חושב שאנשים בסלד מאסטר הם אנשים קודם כל מודעים בריאותית, אנשים שיש להם מודעות בריאותית גבוהה, הם מוכנים להשקיע כדי לשמור על בריאותם בצורה כזאת, וגם אנשים שהם חברותיים ומאפשרים גם לימוד אחד מהשני, כל אחד למעשה חושף ומשתף דברים שהוא הכין, וזה מעשיר את כלל המשתמשים, והקורסים האלה הם חוויה בפני עצמה, שכל אחד תורם מהניסיון האישי שלו ומהאושר התזונתי, וככה באמת נוצר, הייתי קורא לזה בסיס נתונים של בישולים והכנות מזון בריאות.